הכנס הזה מאורגן על ידי מטה יוזמת ג'נבה, והוא מתקיים בשיתוף פעולה עם קרן פרידריך אברט. עכשיו לנציגיה שיושבים כאן, אני כמובן מודה על, על שיתוף הפעולה הזה. עבורנו במטה, האירוע הזה הוא חלק מתוכנית עבודה שותפת, מלוח פעילויות שמתקיימות כל ימות השנה. אני לא ארחיב את היריעה על הפעולות הללו. אנחנו מקווים במהלך החודשים הקרובים, במהלך השנה הקרובה, בהחלט לקיים גם פעילות על התוכן, על הפתרונות האפשריים, על הדילמות, על הקשיים. אבל הפעם אנחנו נדבר על, על התהליך. ונעשה את זה כחלק, האירוע הזה כחלק ממשימה שלקחנו לעצמנו כארגון של חברה אזרחית, ללוות את המסע ומתן. אני חושב שמה שלא יקרה ב-2008 לא יוכל להתרחש ב-2009. כי אתם יודעים כבר את כל הסיפור. השנה האחרונה של ממשל בוש, השנה האחרונה של אבו מאזן כנשיא רשות. אף אחד מאיתנו לא יודע מה יהיה, אבל כולנו יודעים שכדי להתניע כזאת מכונה צריך זמן. והזמן ממש לא לטובתנו. לטובת מי שרוצה להגיע להסדר. השנה הזאת הופכת להיות שנה קריטית. והשאלה היא האם אפשר בשנה באמת להגיע להסכם. התרומה שלנו תהיה לנסות ולהגיד איך אפשר להגיע להסכם במשך שנה. האמת, לא צריך שנה. אבל אם נותנים לנו שנה, אנחנו לוקחים אותה. הדיונים, בעיניי, לא יכולים להיות דיונים של פעם בשבועיים על ארוחת צהריים. גם אם זה מאוד סימפטי ומתחבקים. הדיונים צריכים להיות מיום ליום. אינטנסיביים, אין שום סיבה, אם באמת רוצים שלום. מה יש לאנשים לעשות חוץ מזה? תראו, יש המון נושאים על סדר היום. חלקם נושאים שנראים כשוליים, ואולי הם באמת כאלה. אבל בשנה הזאת צריך לפתור אותם. נושאים כמו השדה האלקטרומגנטי, אני מבטיח לכם, הם פתירים. אבל הם עדיין לא נפתרו. ההבדל בין ערוץ גלוי וערוץ חשאי הוא עצום. ערוץ חשאי הוא קריטי. אם אין ערוץ חשאי, אין הסכם. אני רואה שלוש מערכות במסע ומתן. המערכה הראשונה היא מסע ומתן בדרג אנשי מקצוע או בדרג מיניסטריאלי, שיעסוק בנושאים העיקריים, יהיה אחראי לנושאים הטכניים ויהיה אחראי למנהלת השלום שחייבת לקום. המסע ומתן הזה מגיע להרבה הסכמות, מטבע הדברים, וגם לאי הסכמות. אבל החשיבות של המסע ומתן בדרג הזה היא שהוא מסמן את הפערים. אני מציע לצדדים להיכנס לנעליים זה של זה. זו טכניקה של מסע ומתן מאוד מאוד חשוב, שבמסע ומתן, בתחילתו לפחות, כל צד ידע איפה השני עומד. אני הייתי אומר לצדדים, אל תסיימו את המסע ומתן בלי הסכם. אין דבר כזה לחזור הביתה עם משבר. אם אתם לא יכולים להגיע להסכם, תגיעו להסכם חלקי. אני מאוד נגד הסכם חלקי. אני הייתי עושה הכל כדי שלא יהיה הסכם חלקי. אבל הכי גרוע זה לבוא בלי הסכם. אני הייתי רוצה לדבר באופן שיקל עלינו, אבל המצב כל כך קשה, שאנחנו מתוך כל הקשיים הללו צריכים לייצר תקווה לשני העמים. אם נחכה שהמצב יהיה קל יותר, או הנסיבות תהיינה טובות יותר, אנחנו לא נגיע לשום מקום. בגלל הקושי שנוצר אחרי כמעט 7 שנים של לוחמה, של אלימות, של הרס,
אנחנו עכשיו צריכים להפסיק את זה ולחפש תקווה ולחפש מציאות ריאלית שיכולה לעשות טובה לשני העמים. אנחנו יכולים להיבטר מהמצב ברצועת עזה רק בתהליך מדיני, בהסכם שלום בין שני הצדדים. הסכם כזה יקצר את הימים של חמאס בעזה. מה לגבי שאר התנאים? אני חושב שברשות הפלסטינית עכשיו קיים מצב אידיאלי לגבי השלום. יש לנו את אבו מאזן, הנשיא הפלסטיני, יש לו תוכנית מדינית ברורה לגמרי. התוכנית הזאת מדברת על השגת הסכם שלום בין שני העמים לפי היוזמה הערבית לשלום. היוזמה הערבית לשלום מדברת על שני עקרונות בעצם. עקרון אחד, חזרה לגבולות 67. עקרון שני, פתרון מוסכם לבעיית הפליטים הפלסטינים לפי החלטת 194. וכאשר מדברים על פתרון מוסכם, אז מדברים על מה שיכולה ישראל לעשות בעניין הזה, שהיא לא תקבל כל הסכם שהוא יעשה לה בעיה, הוא יסכן את הרכב הדמוגרפי או מה שרואים בו סכנה בישראל. לכן כאשר מדברים על הסכם שישראל תהיה חלק ממנו, אז מדברים על פתרון שנוכל כולנו להגיע אליו. אני חושב שבין שמסרבים שאף פליט פלסטיני לא יחזור לתחומי ישראל, ובין שהפליטים הפלסטינים יכולים לחזור בהמוניהם מיליונים, יש הרבה, יש מרחב גדול מאוד שאנחנו באיזה מקום נוכל להגיע להסכם ולהבנה. אני חושב שגם כן היו הבנות בעניין הזה בצורה זו או אחר. המשמעות האסטרטגית מבחינת תהליך, שאם ב-2008 ישראל ואש"ף לא יצליחו להגיע לאיזשהו הסכם, כנראה שאחרי 2008 מגרש הכדורגל יהיה מגרש בו ישחקו ערביי ישראל והחמאס והפתח ועם ממשלת ישראל ויהודי התפוצות. זאת אומרת, בתוך כשנה מערכת המסע ומתן נראית כנראה שונה. אם אין היום הסכמה על ה-Zone of Possible Agreement, אם לא מזהים בתוך ה-Zone of Possible Agreement את אותם מרחבי תמרון, כנראה שאנחנו צריכים להשקיע את המשאבים שלנו בהסכמים שאינם Conflict Resolution, שאינם הסכם קבע. זאת אומרת, הנחיית הצוותים היינו ממליצים, הנחיית אבו מאזן ואולמרט לצוותים היה לכו, assuming this is the zone of possible agreement. אולי הדבר החשוב ביותר שהיום נדרש לשני הצדדים לטפל, זה בתוכנית היישום. כי אנחנו יודעים פחות או יותר איפה הוא מרחב ההסכמה האפשרי בפרמטרים השונים בין שני הצדדים, אבל כל נושא היישום, ואני מדבר על התניות פיזיות למשל, כמה זמן לוקח לצהל להיערך מחדש בהתאם להסכם, כמה זמן לוקח לבנות את המנגנון הבינלאומי לטיפול בסוגיית הפליטים, כמה זמן לוקח לפינוי פיצוי וכן הלאה. זה מצד אחד. מצד שני יש גם התניות הדדיות. תרצו, במושג הכי בוטה, מה כל צעד צריך לעשות כדי שהצעד השני יעשה את המהלך הבא. האם יהיה אפשר למשל להעביר את המעברים הבינלאומיים על הירדן לפלסטינים לפני שיש שליטה מלאה אפקטיבית בשטח?
כן, או דברים מהסוג הזה. ולכן הדברים האלה, הסוגיה של היישום היא סוגיה כבדה ביותר שמחייבת הרבה עבודה, והיא כולה קשורה כמובן להכנות שצריך לעשות בעניין הזה. אי אפשר שיתקיים מסע ומתן בחדר אחד ובחדר שני יתקבלו החלטות אחרות לגבי מה קורה בשטח. וכעת בחרתי לקחת דווקא את המנהלת להסדר הקבע כדי לדבר על מה, מה היא? היא גוף מרכז ומתאם שעוקב ומבקר כל עבודת המטה של משרדי הממשלה. הוא בעצם, המנהלה היא בעצם הכתובת היחידה, כפופה לראש צוות אמון, שכמובן מתואם לגמרי עם ראש הממשלה. טבלה של אמרות, מה שווה מכל תחום, מה אני יכול להמיר, האם אני יכול לתת קצת יותר בפליטים ולקחת קצת יותר בביטחון, או להחליף את הדברים הללו. שוב, אם אין כתובת אחת, לא ניתן לעשות את זה, ואפשר לאבד בכל המגרשים, וכמובן, הכל בסוף מסתכל לכדי חבילות. בערוץ 2 אתה יכול להיות לגמרי פתוח, אתה למעשה לא מחויב בשום דבר, אתה יכול להעלות את ההצעות הכי הזויות בין הצד שלך ובין הצד השני ולהוריד אותם מהשולחן, אתה יכול לפתח דברים, אתה יכול להיכנס לעומק של דברים, הצד השני כמוך רואה את הדברים. ערוץ 2 הוא ערוץ שבו למעשה העקרונות של הסדר הקבע נוצקו עד היום, בסופו של דבר אותם עקרונות שיושמו הם העקרונות שצצו ועלו בתוך ערוצי 2, מפני שבתוך ערוצים פורמליים קשה לדבר. אתה מפחד מהדלפות, אתה מפחד ממה יגידו האופוזיציה הפוליטית שלך בפנים, האופוזיציה שלך מבחוץ, הביקורת הציבורית, הניסיון להוות את העמדות, ולכן בתוך ערוץ 2 אתה יכול לפתח את העמדות ולהגיע בסופו של דבר לעמדות ששני הצדדים רוצים להגיע. יש לנו כמובן, כפי שנאמר פה קודם כל, עניין של מציאות יומיומית שלא נכנסת לתוך ערוץ 2. ערוץ השני האחר הוא ערוץ ג'נבה, כשפה מדובר בעיקר על מסע ומתן שקט שנועד לא למטרות מסע ומתן, לא בכדי להזין את המערכת, אלא בכדי לייצר מה שאנחנו קוראים תהליך של פאבליק דיפלומסי. שוב, לא ניכנס פה לפירוט של ג'נבה, הרעיון היה להוכיח, כפי שאמרנו, שיש פרטנר, שיש הסכם, דווקא להציף את ההסכם הזה לפני הציבור, בכדי לנסות להניע את הציבור, להניע את הפוליטיקה, להגיע לאותו מהלך שאנחנו נמצאים בו היום. ועם כל הצניעות של אנשי ג'נבה, אני רוצה לומר שלדעתי ללא הסכם ג'נבה לא היינו נמצאים היום במצב ששני מנהיגים מנסים להוביל תהליך שלום שמבוסס על אותם עקרונות של הסכם ג'נבה. ושוב, I'm not coming to praise it, אלא אני רק רוצה לומר כהיסטוריון שלדעתי זאת עובדה היסטורית. בקשן, לפי שנאמר, זה דבר אחר לגמרי. בקשן זה אומר שהמנהיגים מחליטים שהם משגרים או מייצרים למעשה שליחים שלהם, אמונים עליהם, אנשים שהם סורחים עליהם, ונותנים להם למעשה במקביל למערכת לרוץ קדימה על פי הנחיות המנהיגים. כפי שאמר יוסי ובצדק, אין אפשרות להגיע להסכם שלום עם הפלסטינאים או עם כל גורם אחר, אם אין בק שנל קיים. מכאן מתחילים את המסע ומתן, מהאנדגיים. זה לא היה במסע ומתן בתקופת שנת 99-2001. האנדגיים חייב להיות ברור, והאנדגיים מתחיל בתחום הטריטוריאלי, מפני שהוא יהיה מה שיחזק את הצד הפלסטיני שישראל מתכוונת למה שהיא אומרת. השאלה בעיניי המרתקת יותר היא לא מי מחליט, אלא מהם ערוצי ההשפעה בתוך המשוואה הזאת של קברניט ועובדי הציבור, אם תרצו, או מנהלי המסע ומתן, הפרקטישנרס. דוגמה קטנה שבה מנהל מסע ומתן יכול להשפיע מאוד, ואני כבר קופץ לנושאים שאנחנו נעסוק בהם, כך אני מקווה, בשבועות, בחודשים הקרובים, השפעה גדולה היא ביכולת שלו לעשות פריימינג, לנסח מה הדילמה שהיא להכרעת הקברניט והקברניטאות. למשל, אם הוא ממקד את הדילמה, לא שזאת הדילמה, זאת דוגמה, אם אנחנו נהיה מוכנים לקבל את העיקרון של גבולות 67 ותיקוני גבול שוויוניים, אז
נוכל לקבל את הניסוח שטוב לנו בנושא הפליטים. זאת הדילמה, אם נפתור אותה, כאן תהיה פריצת הדרך. לדעתי, מנהל המסע ומתן המיטבי, ואני כמובן כבר מביט למשימות שעומדות לפנינו בשנה הקרובה, זה אותו אדם שהוא, אני אומר, הוא מין חיה לא פשוטה. הוא צריך לדעת להלך בין שני עולמות לכאורה מנוגדים אחד למשנהו. הוא צריך להלך בחופשיות ובנינוחות בין העולם המקצועי, ה-civil service, לבין העולם הפוליטי. רבותיי, בשיטה שלנו, דרך כלל, את ההחלטות מקבלים הקברניטים, כמו שאבי אמר, בראיית הקונטקסט הכולל של הקשיים הפוליטיים הפנימיים, הפוליטיים החיצוניים, הצורך לתאם את כל המערכות, כל מהלך אלינו לפלסטינים חוצה סמכות של לפחות 3-9 משרדי ממשלה, תלוי במקרה הטובה, וזה יכול לעשות בדרך כלל ראש ממשלה. לגבי החשיבות של נושאים ונותנים בכלל, אז כך, הנושא ונותן מופיע אצל הממונה עליו, מקבל הנחיות, הולך לחדר המסע ומתן. החשיבות העיקרית היא כמה דברים. קודם כל, הוא החיישן היעיל ביותר שיש לראש ממשלה. יכולתו, אני אומר ראש ממשלה, במקרה שזה ראש ממשלה, זה יכול להיות כל אחד מהכבר בשביל. היכולת האמיתית להבין מה באמת הם רוצים, וזה לוקח המון זמן, מיד אגיע לזה, שלומדים לסנן ולקבל את הרצון הפלסטיני נטו מתוך מאות הרעשים ברוטו שמקיפים אותו. אני חושב גם שאין ויכוח שצה"ל לא צריך להיות הגוף שמנהל מסע ומתן, אבל צה"ל חייב להיות שותף ולהוביל את כל מה שקשור בתוך המסע ומתן לסידורי הביטחון ולהסדרים העתידיים שקשורים לביטחון. מצד שני, אין גם מי שיעזר את מערכת הביטחון. זאת אומרת, מערכת הביטחון יכולה לטעות. היא טעתה בעבר, ולכן סביר להניח שהיא יכולה לטעות גם בעתיד. אין מי שיעזר אותה. ככל שיהיה חוסר בהירות באשר לאן רוצים להתקדם, מערכת הביטחון תגדיל את דרישות הביטחון. אני חושב שקצת מאוחר, זה בוודאי לא ישפיע בשנה הקרובה, אבל אני חושב שלו היה קיים היום ליד ראש הממשלה והקבינט הביטחוני, מטה לביטחון לאומי, שהיה יכול לתת להם תוצרים אמיתיים שלוקחים בחשבון גם את צורכי הביטחון, גם את הצרכים של מערכת הביטחון, אבל מכניסים אל תוך זה גם צרכים נוספים, מדיניים, כלכליים ואחרים, נותנים להם תוצרים יותר שלמים. לדעתי היו כלים יותר טובים לפני ראש הממשלה או צוות השלושה או כל צוות אחר שיוביל את המסע ומתן, היו כלים טובים יותר להגיע לתוצאה. והדבר האחרון, לאפשר, לעודד ולהקל על צמיחה כלכלית בגדה. כל אלה צריכים לחזק את הגורמים שבלעדיהם שום רשות פלסטינית גם לא תצליח להגיע להסכם, ולא רוצה, אלא ככל שתהיה התנגדות או ככל שהתמיכה ברחוב הפלסטיני תהיה חלשה יותר או נמוכה יותר, כך היכולת של מנהלי המסע ומתן לעשות ויתורים תהיה קטנה יותר. אני לא יודע אם צריך היה לתת לרשות הפלסטינית ליטול את האחריות על שכם. אבל אם נטלת לרשות הפלסטינית את האחריות לשכם, אל תיכנס שבוע אחרי זה ותעשה מבצע גדול שלך כדי לבוא ולומר אתם לא שווים כלום. או אתם לא ממלאים את תפקידכם. התהליך של ניהול המסע ומתן מתנהל בפועל, יום יום. וביום יום הזה יש קלמאות. ביום יום הזה יש היום צבא שהוא איננו משרת אינטרס מדיני. למה? אני לא יודע, אני לא מספיק מעורה. מתוך נוחות אולי. נדמה לי שחלק גדול מאוד מהקצונה שמשרתת היום ביהודה ושומרון פוחדת מהמתנחלים. ויותר נוח לה לשבת בשקט. ב-60 שנות המדינה אין לנו משרד חוץ שיש לו עמדה מדינית בתהליכי
בתהליכים המדיניים העיקריים בינינו לעולם הערבי. וזה חבל. אם מערכת הביטחון בכל נושא ונושא, ובצדק מבחינתה, תאמץ גישה של בית שמי, זו חבלה בסיכוי להגיע להסכם. הנושא השני זה שיקולים בתהליך של המשא ומתן. לדוגמה, העמידה על הנושא שאומר לא להזוז לשום דבר לפני ששלב א' של מפת הדרכים יגומש. ואני מדבר על שלב א' של מפת הדרכים באחריותם, לא באחריותנו. לסכן ולחסל את תשתית הטרור. אם אתה בא ואתה אומר זה תנאי, אין משא ומתן. אני סוגר במה שכבר אמרתי, אנשי הצבא היום הרבה יותר ברור להם מאי פעם, ברור להם באופן מאוד מוחשי כמה הם התרחקו מהמקום שהם היו רוצים להיות בו ומהמקום שהם תפסו את עצמם כאנשי צבא, אולי כשהם התגייסו ואולי לאורך כל שירותם, הם יבינו את זה היטב ברגע שזה יובהר להם, וזה יובהר להם כמשהו חד משמעי שאין להתווכח איתו. אחד האלמנטים העיקריים זה שהעולם הערבי חייב לקחת אחריות להמחיש לעם היושב בציון מה צפוי לו בתום התהליך כתוצאה ללקיחת סיכונים. כדי שזה יקרה, יש צורך בעבודת מטה מאוד מאוד מסודרת של אותו מטה שלום במשרה מלאה שהאמריקאים אמורים להקים באזור לפי המלצתו של יוסי, שאני חושב שזה רעיון מעולה, ולוואי והתממש. שלתוכו ייכנסו שלושת הגנרלים, אבל לא רק הם, צוות שלם במשרה מלאה שישב במזרח התיכון וינהל את העסק, ויפתח תפריט של צעדים שהעולם הערבי אמור לקחת מול מדינת ישראל, מצעדים סמליים של הצהרות, דרך צעדים של פתיחת ישראל לאינטרסים, דרך צעדים של הזמנת בכירים ישראלים להופיע בפני פורומים ערביים, והכל לא כ-down payment, לא כמקדמה, כפי שהיה ניסיון נאיבי לעשות ערב בעידת הפסגה הערבית האחרונה. תפקידו של הקוותת הערבי, להערכתי, אנחנו צריכים לתת לו שולחן ולתת לו כיסא ליד המסע המתן. לא בתוך החדר, אבל מחוץ עלו. הם צריכים להיות אלה שלוקחים את הפלסטינים ביד, שלוקחים אחריות ליציבות הפוליטית הפלסטינית על ידי ניהול המסע המתן, כפי שעשו בהסכם מקה, לחדש את ההידברות הפנים פלסטינית. אומרים שהעם היהודי הוא חכם ונבון, אבל אל אלוהים כמה שקיעות העם הזה עושה כשמדובר בתהליך המדיני. כמה הזדמנויות אנחנו החמצנו במשך השנים. קחו כדוגמה קטנה את יוזמת השלום הערבית וחוסר הצלחה שלנו להפיק תועלת מהיוזמה הזו. הרי זהו מסמך היסטורי ממדרגה ראשונה. אני חושב שבמשך 60 שנות קיומנו יכולנו רק לחלום על לראות מסמך כזה שבא מארצות ערב, ולא ידענו לנצל עוד את המסמך הזה, לא ידענו להפיק תועלת ממנו. אבל מעבר למצרים ולירדן, אנחנו חייבים למצוא אפיקים לארצות ערב האחרות. וזה ניתן לעשות באמצעות גורם שלישי, וזה גם ניתן לעשות באמצעות גורמים לא רשמיים, כמו למשל יוזמת ג'נבה, כדוגמה, שחייב כמובן לעשות את זה בתיאום עם הממשלה. ואני הייתי מציע שאנחנו נארגן ועידה גדולה, האם של כל הוועידות שבה השתתפו גם הישראלים וגם נציגים מכמעט כל ארצות ערב, ואנשים רציניים, סופרים, מדינאים, אקדמיים. אפשר לדעתי היום לעשות את זה ללא בעיה באחד המקומות באזור שלנו, אם זה יהיה במצרים, אם זה יהיה בירדן, או הכי טוב כמובן, אני לא בטוח שזה אפשרי, במזרח ירושלים. אבל בידה כזו להראות גם לישראלים וגם לערבים שהנה יש כאן מסה שמאמינה שניתן להתקדם לקראת שלום.
זה בסופו של דבר לדעתי ישפיע לא פחות מהרבה דברים אחרים על האפשרות כן ליצור תנופה למשא ומתן ולהגיע למטרה של הסכם בסוף 2008. The only way we're going to succeed with a bilateral process is if we combine it with a multilateral process, as we just heard described, and a unilateral process. So this is not a process that we can wait until November and hope that the president will be more energized and more liberated and that the parties will listen to him. This, as I say, is a process that begins now. If the goal is to get things done in the next year, better start sooner rather than later. עכשיו יש גם היגיון במסע ומתן עצמו. אף צד לא מתחיל את המסע ומתן עם fallback positions, עם העמדות הסופיות. אתה מתחיל מסע ומתן עם opening positions. וכל צד נזהר לא לוותר על ה-opening position, אף על פי שיודע שבסופו של היום, ה-fallback position, הוא ילך יותר רחוק מאשר ב-opening position. והעניין תקוע. כל אחד מנסה להשיג את המקסימום בכל רגע, ולהסתפק במינימום כל רגע. חס ושלום. ואני מעריך אפילו היום שהמסע ומתן האמיתי שהתחיל עכשיו, עד שנרד מהרמה של ה-opening positions, אפילו לרמה של ה-middle road, של האמצע, יכול לקחת כמה חודשים. Fifth issue, commitments, agreements must be respected and there must be a monitoring mechanism in place and willing to hold the parties accountable for the commitments they have made and the agreements into which they have entered. The United States, in consultation with the parties, must set standards of accountability, must report violations fairly, and must exact some form of consequence for the failure of the parties to carry out their obligations. The fourth is to invest in non-traditional diplomacy. And we don't call for a large investment, but the fact is that people-to-people activities, track-to, informal negotiations, the kinds of conferences that so many of us in this room attend actually are useful to what governments do because they often serve as a kind of laboratory, an incubator for ideas, and they certainly serve as a place where people who move in and out of the policy process will very often be present. And the administration needs to invest in this both financially, but also to send administration figures when invited to attend these kinds of meetings. So what we found, in short, is the fact that a study that we conducted in the hope that it would influence the administration's policies of the next administration, in fact, is very germane to what we are talking about at this conference, and that is whether or not an agreement is possible within the next year. And the suggestion we have, and we've shared with this administration, is that a careful study of the past, a careful understanding of the lessons learned and unlearned from the past, may help the United States, in fact, contribute positively to the realization of an agreement between Israelis and Palestinians within the next year. אני טוען שהתקשורת חשובה הרבה יותר בגלל שמקבלי ההחלטות חושבים שהיא חשובה, לא בגלל שהיא חשובה באמת, לצורך העניין שבו אנחנו מדברים. אני חושב שלא צריך לדבר על פתרון צודק, צריך לדבר על פתרון מעשי, צריך להתמודד עם העתיד, ואת העבר הוא משאיר בהיסטוריה. נקודה נוספת שנוגעת גם לטרמינולוגיה שבעיניי צריכים להיות מאוד זהירים בה, ניתן לה דוגמה אחת, את נושא הפליטים. אני חושב שהיינו עדים בשנים האחרונות, אולי לא מספיק, אבל היינו עדים לשינוי מסוים בטרמינולוגיה הפלסטינית והערבית, כשהם מדברים פחות ופחות על סוגיית זכות השיבה, ויותר ויותר על פתרון בעיית הפליטים. זה הבדל תהומי בין שני הדברים. ולכן כשהנשיא בוש היה פה בשבוע שעבר ואמר שאחד הנושאים שעלו על שולחן הדיונים הוא נושא זכות השיבה, הוא בעיניי עשה, תסלחו לי, שטות מוחלטת. פשוט שטות. הוא היה צריך לומר נושא הפליטים. בשביל לנצח בהתמודדות אתה לא צריך 100%, אתה מנצח ב-51%.
אתה לא צריך לשכנע כל הזמן את כולם. ואתה צריך להבין שיש מיעוט שלעולם יתנגד להסכם, אם הוא יהיה בתוך שנה או בתוך חצי שנה. If the question is, who is more important, public opinion or leaders, I would say it depends on the circumstances. But there is no doubt that this is a two-way street. Leaders and public opinion influence each other. However, if we look at the trend, the overall trend in Palestinian society over the last 10, 15 years, the trend is actually to become more moderate. And therefore, overall, Palestinian public is becoming more moderate. And that is important for leaders to know, because it means they can move in that direction if they wish to by speeding up the process of moderation. הציבור משנה את דעתו לאט, הציבור הרבה פעמים מקובע בגורמים סוציו-דמוגרפיים וסוציו-אקונומיים שמשאירים אנשים בדיוק כמו שהם היו, הסביבה החברתית מפעילה עליהם לחצים שמקשים עליהם לשנות, ולכן היכולת להעביר אנשים ממחנה למחנה היא הרבה יותר קשה. זאת אומרת, אי אפשר להחזיק את המקל בשני קצת בעת ובעונה אחת. The second lesson is on negotiation structure. I looked back at the previous years and I found especially here, and I found that the roles within the negotiation structures were allocated in an inconsistent fashion sometimes, and sometimes in an ad hoc fashion. And when they were allocated, sometimes the definition of the role wasn't very clear. So you had internal conflict or internal disputes that also create unnecessary tensions. אני חושב שמוסכם גם שהמפתח של כל הנושאים הוא הנושא הטריטוריאלי. כלומר, אם או כאשר נצליח להציג את הנוסחה הטריטוריאלית, אז יהיה הרבה יותר קל לעסוק בכל הנושאים האחרים שכך או אחרת כרוכים בהם. אני חושב שהוסכמה החשיבות של ה-back channel, שיכול להיות גם חוץ ממשלתי, גם ממשלתי, אבל הוא חייב להיות סודי. אין ספק שהועלתה כאן החשיבות והוסכמה גם החשיבות של ההנחיה הברורה של הקבינט. שהקבינט ידע, הקבינט, ובמקרה הזה הקברניט, שיכול להיות זה שעומד בראש הקבינט, שידע מה הוא רוצה. ואמרתי אתמול, זה נורא קשה לדעת מה אתה רוצה. אני חשבתי פעם לעשות מחקר על עצם הדבר הזה, שכשאתה בא למסע מתן, אתה חושב שאתה יודע מה אתה רוצה, ותוך כדי המסע מתן מצד השני, פתאום אתה עוד לומד שיש דברים שאולי פשוט זה הפוך. החשיבות של הידיעה מה הקברניט רוצה, וחשיבות ההבהרה גם לנוסיף לנותנים מטעמו, למשל שלא יודיעו להם, כשמגיעים לאמריקה, תשבו, אני מחלק את ירושלים, כמו שקרה ביולי 2000. והצוות עצמו לא ידע במטוס למה הוא הולך. וגם לגורמים האחרים, גורם אחד שהוזכר כאן הוא הצבא, שבכל מצב שבו המסר הוא לא חד משמעי, יפורש על ידו כמאומן ויגרום לו להרחיב את מרחב התמרון שלו. כי ארגון שיש לו מטרות ארגוניות. החשיבות של מה שקורה בשטח בשעה שהמסע המתן מתנהל היא אחד הנושאים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. אבל דווקא אז כשיש מסע המתן, יש צורך בכך שהמצב בשטח ישתפר גם כלכלית וגם מחסומית, משום שהפער שעלול להיווצר בין מה שנדמה כאיזה מסע ומתן בבתי מלון של אנשים שלא יודעים מה קורה במציאות, לבין המחסום בשטח והסבל של היום-יום של הפלסטינים, יוצר את חוסר האמון ביכולת לקבל בסופו של דבר תמיכה בתהליך המדיני.
ודבר נוסף שהוא מאוד מאוד חשוב, זה אחד השינויים שחלו בשנים האחרונות. בגלל החולשה של אש"ף סלש פת"ח סלש רשות פלסטינית, יש יותר חשיבות מאשר בעבר לטפל במעטפת. כלומר, מסע ומתן מקביל עם סוריה עשוי לא רק שלא להוות סיכון לגבי הצלחת המסע ומתן עם הפלסטינים, אלא להפך, להעניק יתר לגיטימציה למסע ומתן עם הפלסטינים ולהחליש גורמים כמו חיזבאללה וחמאס, והוא הדבר לגבי החשיבות הגדולה מאוד של הליגה הערבית, שבגלל היוזמה הערבית יכולה לסייע בלגיטימציה של הנושאים ונותנים הפלסטינים, כאשר הם עצמם נמצאים באחד הרגעים הקשים ביותר היסטורי, בין השאר בגלל מה שקורה בעקבות ניצחון החמאס וההשתלטות שלו על עזה.